לא כאלה ושהוא רק כזה, ורק הוא כזה. אבל זה קודם כל האפשרויות שלך. זה כמו נגיד, מה יפה בו בסיפור? זה כמו נגיד אומנות לחימה, אומר לך, הוא עומד פה. אתה יכול לתת לו מכה מימין, מכה משמאל, מכה מהאמצע, לשים לו רגל, זה אלטרנטיבה. עכשיו השאלה איך עושים את זה. אז גם כל כך, כשמישהו אומר לך כל המשהו, הוא ככה וככה. או נגיד שאומר לך, אתה ככה וככה. אבל זה נכון גם אם מישהו אומר לך, אתה ככה וככה. נגיד מישהו בא, נותן לך אגרוף, אתה ככה וככה. אלטרנטיבה אחת, לקבל את האגרוף. להגיד לו, נכון, אני ככה וככה, ולתת לו אגרוף בחזרה, גם אתה ככה וככה, נניח. אלטרנטיבה נוספת לברוח מהאגרוף, להגיד לו, אני לא ככה וככה, ועדיין לתת לו אגרוף, להגיד לו, ואתה ככה וככה. יש כמה אלטרנטיבות בסיפור. אלטרנטיבה נוספת, לקבל את האגרוף ולברוח. מה אלטרנטיבה? כדי לא לחטוף עוד אגרוף. בכל מקרה, מה הרסך, איך, מה המבנה פה? המבנה פה אומר ככה. אם מישהו אומר לך טענה, קודם כל, אתה צריך לבדוק למה היא לא מחויבת. שלב ראשון, לבדוק למה היא לא מחויבת. אמר לך, אתה ככה? למה היא לא מחויבת? האם אתה רוצה לדעת למה הטענה שלו לא מחויבת? אז יש שלב אחד לפני, בוא תנסה להבין למה הוא אמר את מה שהוא אמר. הבנת? לפני למה מה שהוא אומר זה לא מחויב, קודם כל לבדוק למה הוא אמר את מה שהוא אמר. נגיד לך, אתה ככה וככה, קודם כל למה הוא אמר את זה? לפני מה אני אומר לו, מה פה, מה שם? מה הוא אמר את זה? תראה, עוד פעם, שימו לב, בהנחה שהמטרה שלך עכשיו זה להתגונן, לא לחטוף את המכה. אז קודם כל, למה הוא אמר את זה? הוא אמר את זה כי ככה וככה, אוקיי, אז למה זה לא מחויב? קודם כל, למה הוא אמר את מה שהוא אמר? שלב שני, למה זה לא מחויב? למה זה לא חייב להיות נכון? עכשיו, אחרי שמצאת את זה, עכשיו כבר יש לך את האופציה להגיד לו, אוקיי, אבל זה לא חייב להיות נכון. עכשיו, ברגע שאתה מצאת בתוך הראש שלך את למה זה לא חייב להיות נכון, עכשיו אתה כבר פנוי לחשוב, בוא נחשוב למה זה לא נכון. כי מה ההפך של זה? הרוב נכון, הוא דיבר במוחלטות. לא, אחר כך, אוקיי, נכון, לא הכל, הרוב זה כמו הכל. לא, לא. זה מה שהוא אומר. בסדר, אוקיי. אז למה הוא אומר את זה? למה הוא אומר הרוב? כי ככה וככה. למה זה לא נכון? תוכיח שזה לא חייב להיות נכון. כן, שלב ראשון, למה הוא אומר את מה שהוא אומר? שלב שני, למה זה לא חייב להיות נכון? אם הגעת ללמה זה לא חייב להיות נכון, כבר אתה יכול להתבונן. שלב שלישי, אתה יכול, גם אומר לך הרוב, אוקיי, למה אומר הרוב? למה זה לא חייב להיות נכון? עכשיו, שלב נוסף, אחרי שכבר אתה מבין שזה לא חייב להיות נכון, עכשיו אתה יכול לחפש את ההפך, בוא נבין מאיזה היבטים זה לא נכון. אבל אם אתה רוצה להוכיח לו שהוא טועה, עכשיו, קודם כל אתה יכול להגיד לו זה לא חייב להיות נכון ולהביא את הטענה, ואתה יכול גם ללכת להגיד לו לא נכון, זה בכלל לא נכון ולהביא לו רק את הטענה ההפוכה. עכשיו. אחד, למה הוא אמר את זה? נגיד, מישהו אומר לך אתה טיפש. מישהו אמר לך שאתה טיפש. למה הוא אמר לי שאני טיפש? כי X. קודם כל, למה זה שה-X הזה לא מחייב את זה שאני טיפש? נגיד, מישהו אומר לך אתה טיפש, אתה עצלן. אתה יודע, אתה טיפוס רע, אתה... לא הלכת למה. רגע, למה הוא אמר את זה? למה הוא אמר את זה? אוקיי, קודם כל, למה זה, למה ההוכחה שלו היא לא הוכחה? קודם כל, בוא נבין מה אמר, בוא נבין למה זה לא הוכחה. למה זה לא הוכחה? כבר אתה רואה שזה לא מחויב, אתה כבר יכול להגיד שזה לא מחויב. עכשיו, אחרי שהבנת שזה לא מחויב, עכשיו אתה אומר, רגע, בוא נמצא את ההפך, בוא ננסה למצוא למה אני בכלל חכם. זאת אומרת, בוא נמצא את ההוכחות הנגדיות. עכשיו, מה האמת? שאתה לא באמת יכול למצוא הוכחה מוחלטת שאתה חכם. אתה יכול למצוא הוכחה יחסית, לא מוחלטת. אין הוכחה מוחלטת שאתה חכם. נכון, יפה, אבל ברגע שמצאת הוכחה, אבל מה הוא עשה? הוא לקח דבר שמראה שאולי אתה טיפש, הפך את זה לאתה טיפש. אתה עכשיו תמצא משהו שאומר שאולי אתה חכם, ותגיד לו לא נכון, אני רק חכם. זה אפשר לקרוא? כן. זה מניפולציה עשיתה. נכון, אז מה? עכשיו, במקביל לזה, זה עד כאן זה היה השלב של ההתגוננות. עכשיו, איך אתה עובר להתקפה? שמה אומר ההתגוננות? ההתגוננות זה לא מחויב, ואפילו אני ההפך. מה עם השלב של ההתקפה? השלב של ההתקפה זה אומר, בוא תבדוק מה הוא התקיף אותך, ותנסה להוכיח, בוא תנסה להוכיח שהוא כזה. עכשיו, איך מוכיחים שהוא כזה? באופן כללי, איך מוכיחים שמישהו הוא משהו? איך מוכיחים? אז קודם כל, מנסים לבדוק למה כולם כאלה. קודם כל, למה כולם כאלה? נגיד שהוא אומר לך, אתה טיפש, תגיד לו, כן, כולם טיפשים. זה גם כן סוג של. לא, כולם טיפשים. קודם כל, תנסה לבדוק למה כולם הם מה שהוא
מה שהוא אמר שאתה. אוקיי, עכשיו, אחרי שזה בעצם יהיו לך כל ככה וככה, נכון, גם ההפך ככה וככה. עכשיו, אחרי שבראש שלך מצאת למה כולם כאלה... לא, כולם, כאילו... כולם אלה בני אדם, אני לא יכול להגיד על כולם. אתה מתכוון לומר שאתה לא יודע למה כולם ככה. לא, לא כולם, רק כולם הכל. מהיבט מסוים, כולם הכל. כל תכונה טובה, כל תכונה רעה, אתה יכול להגיד אותה על כל אחד ולמצוא הוכחות שזה ככה. איך, נגיד אומרים לך, יש לך ידיים, אז יש כאלה שאין להם ידיים. לא נכון, יש להם ידיים. למי אין ידיים, נגיד? יש להם ידיים. למי לדוגמה אין ידיים? יש אנשים בלי ידיים. למה? היית פעם מישהו בלי ידיים? אז איך הוא אוכל? איך הוא אוכל? מאכלים אותו, בחיים. לא נכון, הנה, עם הפה, הפה שלו, הנה, הרגליים שלו, זה הידיים שלו. לא... אין, כאילו, אל תתחמק. אל תתחמק, אין, כאילו. אבל יש איבר מסוים בגוף שכאילו מגדירים אותו ידיים. אתה עושה מניפולציה, בוא נגדיר שהידיים זה זה, ואז אם אין לו את זה, זה לא ידיים. אבל לא נכון, אפשר להסתכל סתם. בוא נסביר לך לשכל שבדבר. אם אתה מסתכל על המהות של הדבר, כולם אותו דבר. אם תגדיר ידיים, זה היכולת לקבל דברים. גם קיר יש לו ידיים. איך ידע שלקיר יש ידיים? אם אתה מדביק עליו משהו, איך זה לא נופל? הקיר מחזיק את זה מהידיים. מה אתה חושב? נכון. ואם עדיין משהו אחר? לא, אתה מנסה לעשות מניפולציה? לא, לא, זה הטיפשים מגדירים את זה ככה. החכמים מבינים שזה לא משנה. אני מסביר לך, עוד פעם, בצורה אתה צודק. בצורה נגיד שהוא יגיד, אלה נמוכים. אתה יכול להגיד, לא נכון, גם אלה נמוכים. למה גם אלה נמוכים? כי אם תסתכל על המהות, מה זה נמוך? אחד שלא יכול להגיע למקומות גבוהים. גם הוא שגובה 2 מטר, גם הוא לא יכול להגיע למקומות גבוהים יותר. עוד פעם, אם אתה מסתכל על הצורה, אתה יכול להגיד, פה יש חיסרון, פה אין חיסרון. אם אתה מסתכל על המהות, לשניהם יש את אותו חיסרון. אם אתה מסתכל על המהות, לשניהם יש את אותו יתרון. אתה יכול להגיד, כן, הוא גבוה. כן, גם הוא גבוה. הוא יכול להגיע לדברים מסוימים, ביותר גבוה, מנמלה נגיד. עוד פעם, במהות, כולם אותו דבר. אוקיי? עכשיו, אחרי שמצאת למה כולם אותו דבר, עכשיו אתה צריך לעשות מהלך אחד יותר קשה, למצוא במה הוא שונה מכולם, ולנסות לבלף, שרק הוא כזה. אחרי שאני מצאת למה כולם טיפשים, עכשיו אתה צריך להציג את זה למה רק הוא כזה. ואתה צריך כאילו לעשות מצאת ההבדלים בינו לבין כולם, וגם פה יש רמות של זה. אתה יכול להגיד אוקיי, אתה יכול, בגלל שכולם טיפשים, להגיד את זה עליו, והוא לא יודע שזה כולם. ואם הוא אגיד לך לא, זה כולם, תגיד לו לא, זה רק אתה, ואתה צריך למצוא איזה צבר, שזה יהיה רק הוא ולא מישהו שזה לא, רק אתה טיפש. כן, ואם אתה רוצה עוד יותר, התשובה האולטימטיבית זה להוציא, נגיד שאומר לך כולם, נגיד אתה טיפש? לא, אתה טיפש כי אמרת שאני טיפש. כאילו שהטיפשות שלו תלויה בזה שהוא אמר שאתה טיפש. ואז כאילו גם מצאנו בעצם למה רק הוא כזה, כי רק הוא אמר שאתה טיפש. זה האולטימטיבי, זה לקחת את החיסרון שהוא הטיל עליך, להגיד לו לא, אני חכם, הנה הוכחה. אתה טיפש, הוכחה היא שאמרת שאני טיפש, ולהסביר על זה שהוא השתכנע. תגיד לו חוץ מדבר אחד, תגיד לו יש רק דבר אחד שאתה לא טיפש. איתך מה? שאתה מבין שאתה טיפש. זה הדבר הכי שאתה חכם. אוקיי, מה הייתה מהות התשובה של מה שעניתי? מה הייתה מהות התשובה? שלב ראשון שאומרים לך משהו מסוים. מה אתה צריך לעשות? שלב ראשון, לשאול. לשאול למה הוא... יפה, קודם כל בוא נבין מה הוא אמר. אבל בוא ננתח, קודם כל בוא נראה מה ירו עלינו, מה קרה. שלב שני, לבדוק. לבדוק... מה ההפך? קודם כל למה זה לא מחויב. יפה. אחרי למה זה לא מחויב, נגיד שמישהו אומר לך, אתה לא אכפת לך מהאנשים סביבך. אתה לא מתחשב באחרים. קודם כל למה הוא אמר את זה? הוא אמר את זה כי לא שאלתי את כולם מה הם רוצים ויכול לבוא כך. אוקיי, זה מה שהוא שאל. נגיד אתה באח הגדול, אומרים לך, אתה אגואיסט. למה הוא אמר לי שאני אגואיסט? למה אני חושב שהוא אמר שאני אגואיסט? כי לא שאלתי אחרים מה הם רוצים, נגיד. אוקיי, לא שאלתי אחרים, יפה. עכשיו קודם כל נבדוק למה זה לא מחויב. דרך, אם אתה לא מוצא למה זה לא מחויב, תנסה ישר, אתה יכול ישר לעבור ללמה גם הוא כזה. אבל בעולם אופטימלי אתה אמור לבדוק למה זה לא... וזה נקרא שקיבלת את המכה וגם נתת בחזרה.
אבל אם אתה רוצה לא לקבל את המכה בכלל, אוקיי, למה זה לא מחויב? אז אתה מוצא למה זה לא מחויב. אחרי למה זה לא מחויב, עכשיו תמצא הוכחות שאתה הכי לא אגואיסט בעולם. אני אגואיסט, הפוך. אם אתה עוד יותר מתוחכם, אתה צריך להיות מספיק חכם, שים לב, שמשהו חשב, שהדבר שבגללו חשב שאתה אגואיסט, תגיד לו, לא, זה הפוך, זה בכלל בגלל שאני לא אגואיסט עשיתי את זה. חשבתי לכולם. בהפוך. אתה לא מרוכז, אתה אגואיסט, אתה חושב שאני עשיתי את זה בגלל אגואיסטיות. אתה, אם היית עושה את זה, זה בגלל אגואיסטיות. אני עשיתי את זה בכלל בגלל שאני עוזר לאחרים. אתה יודע למה חשבתי שאני אגואיסט? כי אתה פועל מאגואיסטיות, ואז אתה פירשת אותי בדרך מעוותת, זה מראה רק את המוח המעוות שלך. אבל, בשביל כל הדברים האלה, אתה צריך להיות מאוד טיפש. למה? כי החכם, הוא תמיד חושב שהוא צודק, ואם הוא חושב שהוא צודק, הוא לא יכול לראות את ההפך. הטיפש אומר, אני לא צודק, ואז כל מה שאומרים לו, אומר, אני טיפש, אולי זה לא נכון, ואז הוא רואה את ההפך. הנה, ואז הטיפש יש לו הרבה יותר תשובות. מה המסקנה? להיות? טיפש. חכם. שמעת? הבנתי. החכם, מה גורם לבן אדם חכם לחשוב שהוא חכם? שהוא חושב שהוא צודק. אבל אם אתה חושב שאתה צודק, אתה בבעיה. אז אתה לא יכול לראות את ההפכים. הטיפש הוא מה זאת אומרת, אני טיפש, אני טועה, אז כל מה שאומרים לא אומרים, אולי אני טועה. עכשיו, אז אם אומרים לך משהו, אתה תמיד שואל, אולי אני טועה, אולי אני טועה, אולי אני טועה, אז כל מה אתה רואה את ההפכים. אבל מה עם האגו?